שלום לו פרנקל רבי. שלום גם לך, דניאל גלובוזון. אנחנו מהפודקאסט חיים בספר, והיום אנחנו כאן בספריית הילדים והנוער בבית אריאלה, כדי לראיין את הסופר פוצ'ו. הנה אני. הכנו המון שאלות, ובטח אולי בסוף גם יהיו מהקהל, אז בואו נתחיל מהשאלה הראשונה, שאותי היא מאוד מעניינת. אתה יכול לספר לנו על השם פוצ'ו, למה בחרת בו, כאילו מה המשמעות שלו, למה אתה משתמש בו? גם אותך היא מעניינת. כן. אז טוב, אז אני... כשהייתי ילד קטן, אז היה לי קשה להגיד את המילה סמך. במקום סמך הייתי אומר צמח, צדיק. אם נניח באמצע השיעור היה נכנס לכיתה, מה יכול להיכנס? נניח שסוס היה נכנס לכיתה. אז הייתי אומר, המורה צוץ אחד בא אליה. הייתה לנו ילדה בכיתה חדשה, עולה חדשה מארגנטינה, היא באה. זה היה בכיתה ב' או ג', וכולם אהבו אותה, כי היא הייתה נורא יפה, אז גם אני תמיד, מה שכולם, אז גם אני. והיא דווקא שנאה אותי. היא חשבה שאני צוחק עליה. כי מה אני השם? שהשם שלה היה סיסי. אז היא אמרה, זה לא יפה. איך אתה קורא לי? ואני אמרתי לה, אבל ציצי, תביני, אני לא, זה לא שאני צוחק עליך, אני לא יכול להגיד צמח. אז פעם אחת שיחקנו תופסת בחצר, וכולם רצו לתפוס אותי תמיד, כי אני הייתי קטן כזה. לא שהיום אני גדול, אבל אז הייתי עוד יותר. והיה קל לתפוס אותי, והתעייפתי, רציתי שתהיה הפסקה. אז מה אומרים אם מותנים הפסקה? פוס. פוס, כן, הנה, עד היום אומרים, זה כבר 70 שנה או יותר, מה זה? סליחה, זה 90 שנה כמעט. אז צעקתי פוץ, פוץ, פוץ. אז התחיל לקרוא לי פוץ, פוץ, ובסוף יצא פוצ'ו. למה החלטת שאתה רוצה להיות סופר, ומאיזה גיל ידעת שאתה רוצה בעצם לכתוב ולהיות סופר? כשהייתי ילד קטן, פעם הייתי קטן, בגן, אז כתבתי את הסיפור הראשון שלי, או הדקלום הראשון שלי, ואני חושב שמאז התחלתי. מה פתאום כתבתי? אני לא ידעתי לכתוב הרי. אז פעם אחד לקראת סוף השנה, הגננת אמרה ילדים, תהיה מסיבה מחר, ושכל אחד יכין איזה סיפור או שיר או הצגה. וכשהגיע תורי, נזכרתי ששכחתי להכין משהו. ואמרתי לה, שכחתי, לא היה לי זמן. לא המצאתי, אבל זה היה נכון שעזרתי לאמא שלי לתלות כביסה על הגג. פעם היו תולים כביסה על חבל. אתם יודעים, יש? עדיין תולים? עדיין חלק מהאנשים. אולי מגבות רק, אבל... אבל פעם, אם אני הייתי מגיש לה, ואם הייתה תולה, אז אמרתי, עזרתי לה לתלות כביסה, אז לא היה לי זמן להכין שום דבר. ואחר כך נזכרתי ואמרתי, כן, אבל יש לי איזה דקלום, אבל אני מפחד שאני המצאתי אותו לבד. אז היא אמרה, מה, כתבת דקלום, שיר? אמרתי, לא, אני לא יודע לכתוב, המצאתי. אז היא אמרה, אז ילדים, בואו נשמע אותו, את הדקלום הזה. וכולם רצו לשמוע, כי דקלום שאני המצאתי לבד, ואני עליתי על הכיסא אפילו, והרמתי את היד ודקלמתי ככה. בשמיים עננים ועל החבל תחתונים. והילדים נורא אהבו את הדקלום הזה, כי דקלום עמוק, זה תיאור נוף. המון משמעות. כן. אבל הגננת, אני לא יודע למה, היא אמרה, זה דקלום יפה, אבל לא כל כך נימוסי. אתה יכול לשנות את קצת את המילים, ואני, היה לי אז ראש מהיר, אז אני אמרתי, כן, אין בעיות,
אז היה שקט, ואני עוד עמדתי על הכיסא, ואז הרמתי את היד, ואמרתי, בשמיים עננים ועל החבל גופיות. אז הייתה דממה, ואפילו הילדים לא הבינו, והגננת אמרה, אבל זה כלום, זה בלי חרוזים, אתה... שיר ביאליק לא היה כותב ככה דקלומים כאלה. זה שהיא שוותה אותי לביאליק, אז הבנתי שאני צריך להיות יותר רציני, ומהיר חשבתי מה אני יכול, ואמרתי, כן, יש לי. והיא אמרה, זה עם חרוז? אז אמרתי, כן, זה עם חרוז. אז היא אמרה, שקט, והיה שקט בכיתה, ועשיתי, כי כמו ש... ביאליק היה עושה בטח כשהוא קרא שיר, ואני דקלמתי בשמיים גופיות ועל החבל חזיות. ויותר, היא לא רצה שאני אדקלם, אבל יצא לי שם בגן שאני כותב, יודע לכתוב שירים, ובאמת התחלתי כילד, אחר כך בכיתה א', כבר אמרו למורה, אותם ילדי גן עלו איתי, ואמרו שהוא יודע לכתוב כבר כמו ביאליק. והשאלה הייתה, למה התחלתי לכתוב, או מתי התחלתי? תיזהרו עם השאלות, כי אני עונה לכם ככה, בלי סוף. אם לא היית סופר, במה היית רוצה לעבוד? כשהייתי קטן, רציתי להיות נגר כמו אבי. אבל כשגדלתי קצת ולמדתי בכיתה על כיבוש הארץ וייבוש הביצות והפרחת השממה, אז רציתי להיות עיקר חקלאי. באמת למדתי בבית ספר, בגימנסיה הרצליה, במגמה חקלאית, הייתה שם המגמה החקלאית, ואחר כך אחרי הקיבוץ גם הלכתי לפקולטה לחקלאות ברחוב באוניברסיטה, ומה שבטח גם כן לא לימדו אותך בכיתה ב' זה שאני אגרונום למעשה, המקצוע שלי. למדתי חקלאות ויש לי תואר של אגרונום, של מוסמך לחקלאות. יפה. יפה, נכון? כן. תודה רבה. טוב שעשיתי את זה, כן. מה הספר האהוב עליך שכתבת? הספר הזה אהוב עליי מפני שאני קורא אותו לילדים יחד עם הילדים. שיר על הפילה על הקקנית. פילה זקנה כבת מ... אה. יופי. הרגישה לחץ ברה. אה. הטיל פנה למרפא. אה. הגיע אחי שחות נע. אה. בדקה אותה מול אמר. אה. ההורים לא כל כך צועקים, זה לא בסדר. מה, את עשי לי ככה, זה... חזק. חזק, הנה, תשגיחו עליהם. בדקה אותה מול אמר. אה. או, אמרו לה, את נראית ברי. אה. פתחי הפה, אגידי. אה. אז אפילה ששמה ל. אה. פלטה מפי הקול של. אה. אמרה אז האחות, פשוט בלט, חווית חם, והנה כאן הפילה יושבת, זה הבן שלי אורי צייר את זה. זה ממש חמוד. כן, נחמד. אחרי מה תצעקו אתם חושבים? בא. חכמים. כי זה גם אפשר ללמוד את א' ב'. אז כמה שירים יש בספר? 22. כן. 22, כן. אני יודעת, 22. נכון. 22, מספיק. מה אני צריך? 24, כל כך הרבה. שיר שנקרא מבילים את אבא. כשאבא את האור כי... בא. אז חמותה לחבו... בא. התחבא עם אבו... בא. יופי. באף, בסלסלה, עצהו, בא. חיכו השתיים את רע, בא. וכשאבא סוף סוף,
בא. הן לחשו שלוש אה. בא. לא, לא, בלחש, בלחש, אם הן לחשו, אז הן לחשו שלוש הר. יופי, יופי, יופי. ובקפיצה עשו לו... בא! אומרים שזאת היא אסי. בא. של מכנסיו החורף. בא. ויש גב ודה ו... אתה כתבת גם ספרים וגם מחזות. אז ממה אתה יותר נהנה? מלכתוב ספר או מחזה? מחזה, יש לזה יתרון ש... אתה תקף רואה את התגובה. אני מחזות לא כתבתי כל כך הרבה, כתבתי הרבה מרחונים ללהקות צבאיות, או כתבתי כשהייתי בקיבוץ, הייתי כותב מרחונים והיינו מציגים, ואז היית רואה את התשובה, את התגובה, והיית יודע אם זה מצחיק או זה מצער. ואז אתה יכול לשפר את עצמך? ואני יכול לשפר, נכון. אז מחזות יש סיפוק יותר גדול כשהמחזה מצליח. ספר זה ספר, אז אני שולח אותו לשוק ואני שמח שאני הולך ברחוב ומישהו אומר לי שהוא ראה את הספר שלי. לא קרא אותו, אבל הוא קרא שיצא ספר. ויש תגובות לפעמים שבאמת משמחות, שאני עכשיו כתבתי ספר שנקרא בחיי, אוטוביוגרפיה. כן. בספר חבורה שכזאת, אז לי אישית, גם בגלל שאני צמחונית, אבל גם בלי קשר, זה היה לי מאוד... מוזר, לא רק מוזר, שפתחת את הספר בכבשה שמתה. שמנסים להרוג את הכבשה. למה פתחת את הספר בכבשה של מתה? קראתי את חבורה שכזאת. כן, שנינו קראנו, זה ממש... שיכם קראתם עד הסוף. כן. ומי מת בסוף הספר? יוסיניו. כן, זה היה ממש עצוב. מאחר שזה ספר... למעשה, זה לא ממש על מלחמה, אבל זה על צעירים שיוצאים למלחמה. כן. ובמלחמה איבדנו המון חברים. ורציתי לציין את זה בעדינות, שחברים צעירים שבאמת עוד החלב, עוד הסיכתם. כן, שני חלב, לא. אבל... אז אני, מה שקרה שם ששוחטים עושים קומזיץ, וזה דבר שעשינו לעתים קרובות, אבל שוחטים את הכבשה וגם יש לה איזה טלה בבטן. זאת אומרת, נגזר עליו למות עוד כמעט לפני שהוא נולד. כן. ורציתי שמי שיקרא את זה יחשוב שכמו ש... תליה, ככה אותם חיילים צעירים שהולכים לאיבוד במלחמה, הם כמוהם כאותם טלאים שעוד לא נולדו. אז חשבתי. אז אמרת קומזיץ, ומקודם סיפרת לנו סיפורים על מהפלמח, ואמרת שיש לך עוד. אז יש לך איזה צ'יזבט שאתה זוכר במיוחד, שהפחיד אותך במיוחד, תפחיד ככה את כולנו? כן, אנחנו יודעים גם שכתבת צ'יזבטים. כן. אז כן. הצ'יזבטים שלי הם לא מפחידים. אני יודע שמקובל לחשוב שצ'יזבט זה משהו שמפחיד, אבל אני אוהב צ'יזבטים שהם אמיתיים, אבל צ'יזבט זה דבר ארוך שקצת... לספר אותו, אז צריך גם אווירה נכונה ומדורה. כן, וקרשים. וקרשים וקרטושקש, כן. אז... בפעם הבאה נביא מדורה ואז... כן. איזה
ספרים וסופרים נתנו לך השראה לכתוב, או ספרים וסופרים ששאפת לכתוב כמוהם? הסופר שאני קראתי שהייתי בגיל שלכם היה, אתם תגידו שזה לא סופר, זה רחוב, שלום עליכם. שמעתם עליו? כן, כן. על הרחוב? לא. לא על ה... שלום עליכם, אני גיליתי אותו בכיתה, בחופש הגדול של כיתה ו', והספר הראשון היה חיי אדם, גם כן על עצמו הוא כתב, ופתאום אני קורא ספר וצוחק, וספר די עצוב, על חיים בגולה ועל עוני וסבל, וגם האימא שלו מתה, אבל הוא מספר את זה ככה, שפתאום אני מוצא את עצמי צוחק בקול רם, ואני בדרך כלל לא צוחק בקול רם. אז זה תפס אותי, ובאותו חופש גדול קראתי את כל כתבי שלום, כל הספרים שלו בספרייה. כל הספרים? שהוא כתב הרבה, שתורגמו לעברית, לא את כולם, הוא כתב ביידיש. אבל הוא השפיע על חיי הכי הרבה, כן. כן. על הכתיבה שלי, זאת אומרת. יש לי שאלה שונה עכשיו. את הספר חבורה שכזאת כתבת כבר בגיל 19, אז למה הוצאת אותו רק 7 שנים אחרי זה? תשאלו את הוצאת הספרים שנקראת הקיבוץ המאוחד. אני כתבתי אותו עדיין בכתב יד. לא הייתה לי מכונת כתיבה בקיבוץ. אחרי מלחמת השחרור, אז גבולות הארץ התרחבו. חושבים שהפלמ"ח התפרק בסוף המלחמה. אבל זה לא מדויק, כי אנשי הפלמ"ח הלכו להקים יישובי משלט לאורך הגבולות, ואני הייתי עם המחלקה שלי, עם ההכשרה שלי, הקמנו את קיבוץ נתיב על המדי. על הריסות הכפר הערבי בית נטיף. ושם בין ההריסות מצאתי בית אחד די שלם, עם, שהייתה קומה אחת, מסביב היה הרוס, אבל קומה אחת שלמה. העברתי לשם מהחדר שלי מיטה אחת, שולחנות לא היו לנו בחדרים בקיבוץ עוד. לא היה תקציב, אבל מיטות היו מוכרחים. אז מיטה אחת עברתי שם וכתבתי את הספר בשכיבה על הארץ, כן. אני חושב שזה אחד הספרים הבודדים שנכתבו במאוזן. וכתבתי בעיקר אחרי לילות של שמירה. כי, למה אחרי שמירה? כי הייתה לי כלבת זאב שהלכה איתי עוד במלחמה, אני מצאתי אותה ב... מחנה צבאי בריטי, שהבריטים פינו והכלבה נשארה בארץ ואני אימצתי אותה. קצת כמו זוזי מחבורה שכזאת. כמו? קצת כמו הכלבה בחבורה שכזאת שקוראים לה זוזי. זוזי. כן. כן. זוזי כן, בינתיים. כן, נכון. אבל היא הייתה כלבת זאב, זוזי הייתה כלבה ערבית פשוטה יותר. אז אני הייתי יוצא לשמירה יחד איתה. ושמרנו לילה שלם. אז ידעתי שהיא תשמור עליי טוב, הכלבה, אז אני הרשיתי לעצמי לישון. ואני חושב שגם היא ידעה שאני שומר עליה, וגם היא ישנה, לא חשוב. בכל אופן, הייתי למחרת ער, היה לי זמן, ואז הלכתי לחדר שלי, ובחשאי כתבתי כל פעם, עוד קצת מחבורה שכזאת, ואחרי שנה, שהייתי כבר בן 19 ומשהו, העזתי ללכת עם המחברת, זו הייתה מחברת אהבה, להוצאת הקיבוץ המאוחד, ושם הוא שכב איזה חצי שנה,
עד שהיה לי אומץ לבוא ולשאול אם אין להם בול כדי לשלוח לי בחזרה איזה מכתב או מה. ואז המזכיר של ההוצאה לקח אותי לארון אחד, ארון מתכת, פתח אותו מלא כתבי יד שם. ואני תכף ראיתי את המחברת האהבה שלי ושלפתי אותה. ואני זוכר שהוא לקח אותו ליד, עשה ככה, ועשה עם הראש ככה, ואמר, כן, קראתי את זה, אתה יודע לכתוב, אבל אתה עוד צעיר. אז אולי עוד כמה שנים תבוא אלינו. אז לקח את הספר, ואני הבנתי שהוא רצה להגיד, קראתי את הספר, וחרה של ספר, אבל לא נעים לו, אז הוא אומר, אתה עוד צעיר. טעות שלו. ואחר כך לא הייתי מוציא אותו אולי, כי פחדתי, לא היה לי אומץ ללכת להוצאה אחרת. אני יודע שנאמר, אסתר שטרייט וורצל כתבה את הספר המפורסם של אורי, היא הלכה, היא אמרה לי, לשמונה הוצאות ספרים, שבעה או שמונה, כל פעם להוצאה אחרת. היא לא התייאשה, היא ידעה שיש לה ספר טוב. ואני חסר ביטחון. אמרו לי שאני צעיר, אז לא הייתי מוציא אותו, אלמלא הוצאת מסד הכריזה על תחרות בין כתבי יד של מי שלא כתב אף פעם ספר, פרי ביקורים, הם קראו לזה, ואמרתי, יש לי כבר ספר מוכן. אז שלחתי לו את התחרות, ואז הוא קיבל פרס, ואז הוא יצא לאור. מזל. טוב, אז יש לנו שאלה שאנחנו תמיד שואלים את כל הסופרים שאנחנו מראיינים, של מה אתה ממליץ למישהו שהוא רוצה להיות סופר, מישהו שהוא רוצה לכתוב, מה אתה ממליץ לו? נו, ומה כל הסופרים אומרים לכם? אז כל הסופרים עונים משהו שונה. כל אחד עונה משהו אחר. כן? כן. זה מה ש... בגלל זה אנחנו אוהבים לשאול אותה, כל פעם אנחנו מקבלים תשובה אחרת. כן. אז אני אשתדל גם כן אחרת. קודם כל, אני אומר להם, תקראו ספרים של אחרים גם כן. בשביל השוואה? לאנשים, לא, בשביל השוואה או... תראו איך שכותבים. אני הייתי תולעת ספרים, לא היה ספר נדמה שלא קראתי אז. ודבר שני, תכתבו על עצמכם, קודם כל. אל תמציאו מהדמיון, כי החיים הם הדמיוניים ביותר. טוב, אז כן. אם מישהו רוצה לשאול שאלות מהקהל? אמרת, תכתבו על עצמכם. כן. ובכל זאת, הגיבורה הכי מפורסמת שלך היא ילדה. וזה מאוד מרשים בעצם שאתה כתבת, גם שאין כל כך הרבה ספרים שגיבורות שלהם הם ילדות, וגם שאתה סופר גבר וכתבת כזאת דמות שאני זוכרת שאני הרצתי אותה, ואימא שלי הריצה אותה, והבת שלי, ובאמת ילדה שמדברת לליבן של ילדות. אז מה הסוד לכתוב? את מתכוונת לזיווה בחבורה שכזאת. ולאיה ג'ינג'י. לאיה ג'ינג'י, כן. בטח, הג'ינג'י היא באמת הכי מפורסמת. קצת בזכות העיגול הזה שאותו כולם זוכרים. זה בגלל עשיתי את זה, הייתה לי חברה חיילת פעם אחת, שאני כותב עליה בספר בחיי, שלא היה לה, לא היה לה מה לכתוב לי, פחדה, אז היא הייתה מקשקשת לי, ופעם היא כתבה לי מכתב ככה ששיגע אותי להבין. אז אמרתי, שיגע אותי, אני אשגע את כולם. ואמרתי למאיירת לעשות את ה... והסיפור המופלא, בזה אני אומר שהדמיון, שהמציאות עלה על כל דמיון, שיום אחד אני מקבל מחייל נחל אחד מכתב מעין גב, הוא היה בעין גב, והסורים ירו על הקיבוץ, והספר היה ג'ינג'ית היה על יד המיטה שלו, באוהל או בצריף, אני לא זוכר. וכדור אחד חדר לצריף ונכנס לראש של איה ג'ינג'ית ויצא מהטוסיק של האח שלה. סיפור אמיתי. ולשאלה שלך,
שאני לא כותב על עצמי, אז גם כאן זה על עצמי הרבה, כי איה ג'ינג' עצמה היא הבת של אחותי, אבל היא עצמה הייתה בת 10 כשכתבתי את הספר, וכאן, מאחר שכתבתי את זה לעיתון מעריב לנוער, שהקוראים שלו הם בני 17, תלמידי גימנסיה, אז הייתי צריך להקפיץ אותה כמה כיתות, אז נעזרתי דווקא באימא שלה, שהיא אחותי, ואביגיל. והיא כתבה יומן באמת אמיתי. היא הייתה נערה יפה מאוד, והלך לה עם בחורים, והיא כתבה את זה בלי שהיא ידעה שאני מציץ. החלק השני זה האח הקטן והמציץ, זה ההמשך של זה. ואני גדלתי למעשה בין שתי אחיות, גם אני ילד סנדוויץ', אז ידעתי לכתוב מה עובר על החיות, בעיות שלהם מול ארון הבגדים, מה ללבוש, לצאת. טוב, אז פוצ'ו, תודה רבה רבה שענית על כל השאלות שלנו. זה היה כבוד ענק בכלל לפגוש אותך. לכם היה כבוד, לי היה תענוג לראות אתכם. ואולי נצליח לעשות חשק למישהו לקרוא ספרים בכלל, לא רק שלי. ואם אתם רוצים לשמוע עוד ראיונות עם סופרים, ובכלל, המלצות על ספרים, אתם מוזמנים לשמוע את הפודקאסט שלנו, חיים בספר, שזמין בכל פלטפורמות הפודקאסטים.